מנחם בגין ויצחק שמיר, שני ראשי ממשלה לשעבר, גויסו בימים האחרונים לשיח בעניינו של ראש הממשלה הנוכחי בנימין נתניהו. לא במקרה נבחרו כמובן בגין ושמיר, שני מנהיגי הליכוד לשעבר. המטרה, הבטן הרכה של הליכודניק הנאמן למורשת מפלגתו. תראה כיצד נהגו בעבר המנהיגים הנערצים עליך, וראה כיצד נוהג המנהיג שלך היום. קל, פשוט, לא מתוחכם. אז היסטוריה זה חשוב, אבל גם העובדות חשובות. אז הנה, נתחיל בפוסט המדובר שפרסמה בשבוע שעבר מיכל דיאמנט, נכדתו של ראש הממשלה יצחק שמיר, בעקבות הסרטון שצילמה ניקול ריידמן במעון ראש הממשלה. הזדעזעתי מהאובססיה של הזוג נתניהו לאיך הבית נראה, ההתעסקות בחומריות. סבא שלי, יצחק שמיר, מעולם לא התעסק בשאלה אם הבית מפואר או לא, ובשאלה אם הוא משופץ. הזיכרונות האלה מבית סבא הפכו מיד לעדות תומכת נגד ראש הממשלה נתניהו. הפוסט הזה שותף באלפים, ולמחרת, יום שישי, תפס הסיפור הזה את כל העמוד האחורי בגיליון השבת של ידיעות אחרונות. תפוצה נפלאה, עם כותרת נפלאה, לסיפור נפלא. גולשים זריזים חיפשו ומצאו שהעובדות במקרה הזה קצת פחות נפלאות. דצמבר 1983, עיתון דבר, נפל דבר. חצי שנה ימשכו השיפוצים בבית ראש הממשלה, שמיר הסבא, עלותם מאות אלפי שקלים. הנכדה לא זוכרת, אבל הארכיון זוכר הכל. ואיפה הייתה ניקול ריידמן בשנת 1956, כאשר ראש הממשלה דוד בן גוריון, שר האוצר שלו אשכול ושר הבריאות שלהם ברזילי, שיפצו את הדירות שלהם ב-50 אלף לירות ישראליות? איזה מזל שהפועלים מאז התלוננו על בזבוז ושרי מפאי קבעו בנחרצות שצריך פעם אחת ולתמיד לקבוע את הסטנדרט הראוי לדירות השרד. מסקנה מהחלק הזה, ראשי ממשלה שיפצו פה תמיד, ואיזה מזל שאת ההיסטוריה אי אפשר לשפץ. לא רק על שיפוצים, גם על הפגנות יש להיסטוריה מה ללמד אותנו. 61 זה הפרויקט של ארגון מולד, ארגון השמאל. הוא עושה כבוד למנחם בגין. הנה, הוא מביא את הציטוט הזה, לא ימהר שום שוטר להפעיל את עלתו נגד אזרחים מפגינים. זכות ההפגנה היא זכות טבעית שאינה ניתנת לערעור או לנטילה. על החתום, ראש הממשלה לשעבר, מנחם בגין. כשארגון שמאל לוקח דברים של ראש ממשלה מהימין, זאת הזדמנות נפלאה גם ללמוד קצת היסטוריה. מתי, על מה ועל מי אמר בגין את הדברים האלה? אז הנה המקור, יולי 1953, 24 שנים לפני שנבחר לראשות הממשלה, בגין כותב בעיתון חירות על אמהות שיצאו להפגין בירושלים נגד השירות הלאומי. בגין כותב אז על עושי דברו של ראש מפאי, בן גוריון, שנשלחו להלום בנשים. רצון ההפחדה ותשוקת ההתנקמות עבור עצם ההפגנה הם שגרמו לשערוריה בראש חוצות הבירה. ושוב נתבזה שם ישראל בעמים, שוב ניתנה מלמעלה דוגמת הפרעות והחמיות, ולכל תואריו המרובים של בן גוריון, אדון בן גוריון, נוסף לו תואר כבוד חדש, מכה נשים. בניגוד לעושי דברו של ראש מפאי מאז, השוטרים בפתח תקווה לא הרימו בשבת האחרונה עלות, לא נגד אמהות וגם לא נגד אבות. ואפילו זכות ההפגנה נשמרה, גם אם לא בתנאים שהמפגינים רצו. נתניהו למעשיהו. ככה זה נראה, ככה נראה חלק מהאנרכיה בתחפושת של דמוקרטיה. למעשיהו. לא חקירה, לא כתב אישום, לא משפט. השליחו לבית הסוהר. ואיפה בגין? כן, אותו בגין שהרגע ציטטנו מפיו שיזכיר לכולנו, אבל לכולנו, מהי דמוקרטיה? הדור הצעיר פנה לכם עורף בבחירות האלה. משהו קרה בישראל. העם הזה הוא עם חכם ונבון. הוא יודע מה הוא עושה. הוא יודע מה הוא מחליט. הוא יודע באיזו ממשלה לתת אמון. אתם הייתם משוכנעים שאתם תרכיבו את הממשלה. התרגלתם לשלוט. אתם לא העליתם על הדעת שהעם יערוך שינוי. ולכן אתם עדיין המומים. תתרגלו. טוב אז וטוב גם היום. את הדברים האלה שאמר מנחם בגין לפני 40 שנה ב-1977, אין חשש שאחד מארגוני השמאל יצטט או ישתף בעמוד הפייסבוק שלו. יש בהם אמת פשוטה ולא מתחכמת. העם הזה הוא עם חכם ונבון, הוא יודע מה הוא עושה. ככה נראית דמוקרטיה. תתרגלו.